יצא לי הרבה פעמים להתאהב במישהו אחר. אני לא מממשת את זה, אני לא הולכת ושוכבת איתם, אבל אני אוהבת אותם. ביי, נתראה מחר, אני סוגרת פה היום. אני כותבת להם שירים. להתראות. ביי, להתראות. אני לא נותנת להם את זה, אבל אני חושבת עליהם הרבה, זה... זה התאהבות אמיתית, זה התאהבות במלוא עצמתה. אבל זה לא פוגע באהבה שלי כלפיו. אולי קצת. גם לא, לא, לא בטוחה. אני חושבת שזה דבר משמח. אני אומרת לעצמי שזה, הנה, תראי, את יכולה להרגיש, את יכולה... ואני גם מביאה את זה לתוך הניסויים. את הפנטזיה, את ה... תראי, אנחנו שוכבים כל יום. כל יום. בגיל 20 וקצת הכרתי את בעלי. ישבתי איתו, זיינתי אותו, ראיתי כי טוב. גמרתי 3 פעמים. היה מעולה, היה חיבור, היה... ידעתי שזה חיבור טוב. התחתנו. יש לנו סקס טוב עד היום. לא תמיד אני גומרת. אני חושבת שזה כל יום עושה. לא תמיד יש לי כוח. אני נהנית מהקרבה, מהמגע, מההתלהבות שלו. לפעמים אני לא מצליחה יותר, אני מבקש ממנו לצאת מהחדר ואני גומרת לבד. יש כל מיני. אני יכולה לבקש ממנו להיות דומיננטי, להיות קשוח. כל מיני, אני תמיד מגיעה עם כל מיני רעיונות חדשים. דברים, הרבה פעמים הם רדומים בתוך... הם רדומים בתוך מערכת יחסים. מי של מעט מאוד מילים. הוא גם הרבה פחות מתוחכם ממני בהרבה דברים. כאילו, לא שהוא לא בן אדם חכם, הוא פשוט, את יודעת, יש כל מיני מצבים שבהם הרבה פעמים אני צריכה... יש פער. פער זה באמת אחד הדברים שהכי מפריעים לי בחיים. היי. היי. יש לנו פה עוד קצת זמן. אריאל התקשרה, אמרה שבסוף היא לא באה שבת. הוא מקשיב בסדר. שיחות נפש, אני סתם חברות. מה זה יתן לי אם אני פתאום מחליט שאני רוצה לשנות את החוזה הזוגי בינינו? או שתחיו בנפרד, או בפוליאמוריה, או יחסים פתוחים, או שתתגרשו. אמא שלי התגרשה. כשהייתי בת 13, אבא שלי עזב את הבית. כשהייתי בת 12, הוא הטריד אותי מינית. לקח זמן עד שסיפרתי את זה לאמא שלי, כי לא רציתי שזה יהיה עליי, כל הקטע שלה, בגללי הם התגרשו, את יודעת. וגם לא זכרתי את זה, אני הכחשתי את זה המון שנים. הוא לא שכב איתי, הוא... התעסק איתי, נגע בי וכל מיני כאלה. פעם אחת. התגלת שלו, מה שנקרא. לא שזה תירוץ ולא כלום, כן, אין תירוץ לשום דבר כזה, אבל עדיין אני שמחה שזה קרה רק פעם אחת. אני לא מצפה כנראה. אני יודעת שגם אם אני עכשיו נורא אתאהב במישהו ואני רוצה לעזוב הכל וזה וזה, בסופו של דבר זה ייגמר.
אז אני נשארת.